כתבי הדור האחרון, הקדמה. משל לחברה רעבים וצמאים, הטועים במדבר. והנה אחד מהם מצא מקום ישוב בכל טוב. התחיל נזכר באחיו האומללים. אמנם כבר נעתק מהם הרבה עד שלא ידע מקום הימצאם. מה עשה, התחיל לצעוק בקול גדול ולתקוע בשופר, אולי ישמעו חבריו הרעבים והאומללים את קולו, ויתקרבו אליו, ויבואו גם כן ליישוב ההוא, המלא מכל טוב. כן הדבר שלפנינו, הנה טעינו במדבר הנורא, יחד עם כל האנושות, ועתה מצאנו אוצר גדול המלא מכל טוב, דהיינו הספרי קבלה שבאוצר, שמשביעים נפשנו השוקקות וממלא אותנו דשן ונחת ושבענו והותרנו, אלא זיכרון החברים שלנו, שנשארו במדבר הנורא, עובדי עצות. אמנם המרחק רב בינינו ואין הדברים נשמעים בינותינו. ולפיכך, ערכנו את השופר הזה לתקוע בקולות, אולי ישמעו אחינו ויתקרבו אלינו, ויהיו מאושרים כמותינו. דעו אחינו בשרנו כי חוכמת הקבלה, כל עיקרה, הוא הידיעות איך נשתלשל העולם ממרום גובהה השממי עד ביאתה לשפלותנו. והמציאות הזה היה מוכרח משום שסוף מעשה במחשבה תחילה. ומחשבתו התברך פועלת תכף, כי אינו צריך לכלי מעשה כמותנו. ולפיכך, יצאנו מתחילה באינסוף ברוך הוא עם כל השלמות, ומשם עד לעולם הזה. ולפיכך, קל מאוד למצוא כל התיקונים העתידים לבוא מתוך העולמות השלמים, שקדמו לנו. ומתוך זה אנו יודעים איך לתקן דרכנו מכאן ולהבא כמו מעלת האדם על הבהמה, שרוח הבהמה יורד למטה, כלומר שאינו רועט אלא ממנה ועלה ואין לה שכל ובינה לראות מהעבר עליו כדי לתקן העתיד. נוסף עליה האדם. שרוח האדם עולה למעלה, כלומר לעבר. הוא מסתכל בעבר כמו אדם המסתכל במראה ורואה לתקן את פגמיו. כן השכל רואה בעבר עליו ומתקן את דרכיו על מכאן ולהבא. ולפיכך אין התפתחות למין הבהמה ועדיין עומדים על אותו המקום שנבראו, משום שאין להם המראה להבין מתוכה איך לתקן הדרכים להתפתח לאט לאט כמו האדם. והאדם הולך ומתפתח יום יום עד שמעלתו מובטחת ומורגשת שעוד על הפלנטות העליונים ירכב. וכל זה אמור בדרכי התוואים שמחוץ ממנו. דהיינו הטבע שבהמציאות שבסביבתנו, דהיינו מזונותיו וענייני החיצונים, שעל זה מועיל בהסתפקות גמור השכל הטבעי. מה שאין כן בפנימיותנו, בעצמנו, הגם שאנו מתפתחים למקצת, אבל אנו מתפתחים ומשתבחים מחמת דחיפות מאחורינו, ואיזה תרגה, על ידי איסורים ושפיכות דמים, והוא מטעם שאין לנו שום תחבולה להשיג מראה, לראות בפנימיות האדם שהיו בהדורות שעברו. ואין צריך לומר בפנימיות הנפשות והעולמות איך שנשתלשלו ובאו לחורבן נורא, כהיום שלא היו לנו בטוחות בחיינו. ונהיה מוכנים ועומדים לטבח ומיתות משונות בשנים הקרובות, עד שהכל מודים שאין להם שום עצה למנוע זה. ותדמו לעצמכם, למשל, אם היום תמצאו איזה ספר היסטורי שהיה מצייר לכם את הדורות האחרונים שיהיה אחר עשרת אלפים שנה. כי כמו שאנו ואתם מרגישים בטח, יספיק הלקח של האיסורים והשחיתות שיחזיר אותם למוטב בסדרים טובים. ואנשים אלו הרי לפניהם סדרים טובים המשמשים להם להספיק הבטחה והשאננות לכל הפחות להבטיח את חייהם היומיומית בהשקט ושלווה. ובלי ספק, אם היה איזה חכם שהמציא לנו את הספר הזה מחוכמת המדינות ומדרכי היחיד, אז היו המנהיגים שלנו ימצאו כל התרופה איך לסדר את החיים כמותם, ואין יוצאת ואין צבחה ברחובותינו. ומתבטלים היו השחיתות בייסורים הנוראים, והכל על מקומו יבוא שלום. עתה רבותיי, הרי לפניכם ערוך ומוטל בארון זה הספר שבו כתוב ומפורש כל חוכמת המדינות וכל סדרי היחיד והציבור אשר יהיו בסוף הימים, דהיינו הספרי קבלה, הם השלמות קודם לבלתי שלמות, שבו מסודרים העולמות המתוקנים שיצאו עם השלמות, כנ"ל שמה' יתברך יוצא השלמות בראשונה. אחר כך אנו מתקנים אותם ובאים לשלמות המונח וקיים בעולם העליון היוצא מאין סוף ברוך הוא, בדרך סוף מעשה במחשבה תחילה. ומטעם שמהשלם לא נמשך תכף בלתי שלם, אלא בדרך הדרגה ואין היעדר ברוחני ועל כן נשארים כולם קיימים ומצוירים בכל דימוים וצלמם בכללות ופרטות בחוכמת הקבלה. פיתחו הספרים הללו ותמצאו כל סדרים הטובים שיתגלו באחרית הימים, ומתוכם תקבלו הלקח הטוב איך לסדר הדברים גם היום כדרככם בענייני העולם הזה, שאפשר ללמוד את היסטוריה העוברת, וממנה אנו מתקנים את היסטוריה הבאה.